שם השם נעשה ונצליח, שם ברחמיו אנו ירוויח. אנחנו ממשיכים חלק ב' הסתכלות פנימית. הגענו לעמוד למד ה', כן? מסך דה ראש, מסך דה פה. בכבוד, שי. מסך דה ראש זה נמצא באופן קבוע במלכות דה ראש במקום הפה, ועל כן נקרא מסך דה פה. זאת אומרת, אמרנו שיש לנו את העניין של המסך שנמצא במלכות, והוא איפה נמצא? במקום הפה. ועל כן נקרא מסך דה פה. כבר ידעת שברגע שמתגלה איזשהו רצון בנאצל, מיד מתפשט האור ישר כדי למלא אותו. אך המסך דה פה שבראש הפרצוף דוחה אותו. זה מה שאמרנו. בשלב זה המלכות עושה חשבון על איזה כמות של אור מתוך סך הכל האור רוצה להיכנס לתוכה, תהיה קבלתה בעל מנת להשפיע. שם יש בדיוק את המבחן, והוא בודק כמה הוא יכול לקבל וכמה הוא רוצה לקבל על מנת שהוא יוכל להשפיע. לא. באיזה שעה התחלתם? אה? באיזה שעה התחלתם? שש. שש. לא אמרת לי שש. חשבתי שש ורבע. לא, שש. בסדר. אוקיי. איפה הגעתם? התחלנו גם בשש, התחלנו בשש ועשר דקות. שש ושמונה. אנחנו, זה, פה בהתחלה. בסדר. התחיל מההתחלה? לא, לא. על איזה כמות של אור מתוך סך הכל האור הרוצה להיכנס לתוכה? מה אמרת? תהיה קבלתה בעל מנת להשפיע. שם המבחן, הוא מחליט כמה הוא רוצה להכניס, לא לצורך ההנאה שלו, אלא לצורך קבלה על מנת להשפיע. יפה. זה לא כמה על מנת להשפיע לאחר. לא, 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 לא. על מנת להשפיע. להשפיע מה? כמה תענוג עושה לבורא. הוא רוצה, עד כמה הוא מסוגל לעבוד בקדושה. כאשר הוא יודע שאם הוא מקבל לתועלת עצמית, זה להנאתו. זה להנאתו, אז זה לא בקדושה. אז הוא עובר על החוק. סליחה? אז הוא עובר על החוק. כן. אז הוא צריך לא להחזיר. בכבוד, שי, תמשיך. בהתאם לחשבון זה, המסך דה פה שנמצא במלכות, שזה בפה, מעלה אור חוזר. בגלל שההתנגדות שלו מעלה אור חוזר, שהוא הכלי החדש, היינו, הרצון החדש של קבלה הוא עולה למעלה בעל מנת להשפיע, כדי להדפיס בכוח בראש הפרצוף את האור הישר בבחינת שורשי הכלים. זה מה שעשינו את הסיבוב שם, שזה חוזר חזרה ויורד בחזרה. זאת אומרת, פה המסר דה פה מעלה אור חוזר, האור יפתח. חוזר זה לא אותו אור חוזר, מה שהוא דחה את האור, שהאור חזר. לא. הוא מסתובב. אלא האור חוזר הזה, זה אור דה חסדים. נכון. זאת אומרת, לא המקורים. זה אור דה חסדים, שזה יהיה הכלי החדש, שעכשיו ידפיס בכוח, לא בפועל, כי זה עדיין בראש. לא לשכוח, כן. הפה נמצא בראש. ואז הוא יעלה את האור דה חסדים הזה, דהיינו הרצון להשפיע, אור דה חסדים זה הנאה מן ההשפעה, אז זה רצון של השפעה. כמה הוא מסוגל להדפיס את האור ישר, שזה יהיה בעל מנת להשפיע. זאת אומרת, שילוב של שני האורות, אור ישר ואור דה חסדים, זה עכשיו תורת הקבלה החדשה. לקבל אור ישר, בעל מנת להשפיע, אור חוזר. או אור דה חסדים.
אבל עדיין זה יהיה בחינת שורשי כלים. עדיין הוא לא מקבל כלום. בינתיים זה התוכנית. זה בראש. בינתיים הוא עוד לא החליט. עוד לא העביר את זה לביצוע. זה עוד רק בכוח. רק בכוח. לכן זה שורשי כלים ולא כלים ממש. נכון. עכשיו ברגע שהוא הדפיס... אחרי זה מה קורה? אחרי שהוא הדפיס את האור הישר בכמה שהוא מסוגל לעבוד לשם שמיים ובקדושה, אז מתבצעת ההחלטה הנ"ל בפועל. מה זה נקרא ואז בפועל? ואז קורה את הפתיחה הזאת, ואז הוא יכול להיכנס. כן, תמשיך לקרוא. לאחר מכן, מתבצעת ההחלטה הנ"ל בפועל, מן הכוח אל הפועל, דהיינו, חלק מן האור ישר המלובש באור חוזר, חוזר אל מקום הפה ממנו יצא, ומלכות דראש מתרחבת, ומתפשטת מיני ווה, מן המסך ולמטה, כאשר. רגע. זה הציור שראינו כאן, הנה. פה למדנו את זה, שזה אור בחסדים. כן. אור בחסדים זה רוחב. נכון. אור ישר. ישר. זה אורך. ישר, אורך. מלמטה, מלמעלה למטה. פה למטה מתבצעת ההחלטה, ואז השילוב של שני הדברים האלה, לרוחב ולאורך, כן, השילוב הזה, אור ישר, מלובש באור בחסדים, זה נכנס. עכשיו, איפה נכנס? אלא זה נכנס פה, בפה, כאשר פה נמצא המסך דפה. נכון. המסך מתרחב בגלל שיש לו אור דחסדים, אז הוא מקבל רוחב, ואז עד לפה, כאשר המסך דפה, זה הופך להיות הראש של המסר דה פה, וזה נמצא הסוף של המסר דה פה. הפה מתרחב מפה לפה, עד הטבור. וכשהמסר דה פה נפתח כביכול, האור יכול להיכנס. איזה אור? האור הזה, הכפול הזה, אדום ושחור, הוא יכול להיכנס פה עד הטבור. אבל הוא נכנס בישר, ואז הוא לרוחב. לא, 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 עזוב רוחב. רוחב זה לא, אין גיאומטריה. רוחב זה ברוחב לב. לא, אבל כשהוא נכנס. הוא נכנס ביחד, ביחד. זאת אומרת, זה... כל החלל? זה אור ישר מלובש באור חסדים. זאת אומרת, זה עכשיו נכנס בתוך קו. זאת אומרת, הוא עדיין נשאר בקו. זה כל הזמן בקו, לא הולך לשום מקום אחר. אנחנו מדברים רק על הקו. זאת אומרת, הצורה העגולה כאן היא רק לצורך הדמיון. זה רק לצורך הדמיון, יכולתי לעשות את זה מרובע, אבל בגלל שפה זה עגול, פה זה עגול בעיגולים, זה עגול, והגימל ראשונות של העיגולים משתווים של הקו, משתדים בעיגול, לכן אני ציירתי את זה בצורת עגול. אפשר לצייר את זה בצורת קו, אפשר לצייר את זה בצורת מלבן, זה לא משנה, אז תסתכלו על זה. למה המלכות, הפה, נפתח על הטבור? למה הוא לא, זה לא רק פתח? כי הוא... יש פה... 100%. זה הטבה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת, 100%. עכשיו הוא החליט, הוא עשה חשבון פה בראש שלו, הוא אמר, אני לא מסוגל לקבל 100%, כי אני אקבל בנת לקבל. רק 20% או 10% אני מסוגל לקבל בנת להשפיע, שזה באמת יהיה לשם שמיים. אז הוא מקבל את זה, מה שהוא החליט פה לקבל, זה הפתח שהוא פתח. זה, אתה אמרת,
אבל הוא שאל למה זה נקרא טבור. לא. למה הפה, יש פתח או שזה כל הרוחב של הפה נפתח? הפה, כל הפה נפתח. כן. הפה זה לא, זה, הפה זאת אומרת זה המקום, הכניסה. הכניסה נפתחת, הדלת נפתחת. אפילו 20% או 10%. בדיוק. והיא נפתחת ונותנת לעבור 10%. אבל 10% זה מהאור הישר? לא, מלובש באור דחסדים. המלובש באור דחסדים. כן. למה הוא צריך אור דחסדים? למה מה? יש הוא מתנגד, יש התנגדות. לא, תני לענות לו. אני חושבתי אותך טוב. למה הוא צריך, הרי הבעיה של המלכות שלא רוצה לקבל כל האור. אז תקבל 20% מהאור הישר, למה צריך אור דחסדים? כי האור דחסדים זה הופך להיות הכלי קבלה שלה לפי החוק החדש. החוק החדש זה אין לקבל מה שאתה לא מסוגל לקבל בנת להשפיע. אור ישר זה לקבל בנת לקבל. אם האור הזה מלובש ברצון להשפיע, אותו מותר לקבל. לכן מה שנכנס עכשיו לתוך הפרטוף, זה השילוב לפי החוק החדש. זה אור ישר, אבל אור ישר, לא אור ישר שנכנס ככה על הבבלה. זה אור ישר שמלובש במחשבה הזו שזה על מנת, על מנת להשפיע. לכן זה נקרא אור חוכמה מלובש באור דחסדים. מלובש בו חוזר. וזה מה שנכנס בו. עכשיו פה זה מה שהיא מסוגלת בשלב זה לקבל על מנת להשפיע. אז איך עושים על מנת שהאור לא ימשיך להתפשט מעבר לזה? היא מפעילה פה מסך חדש. המסך החדש למעשה זה חלק מהמסך הזה, זה כאילו המסך הזה נפתח עד לפה. זה פרינת התחלת המסך וזה הסוף של המסך. וזה גם יקרה מלכות. אבל זה מלכות דה טבור. והטבור הזה ימנע מהאור ישר להתפשט פה בסיום רגלים. כי פה זה על מנת לקבל. פה הרצון לקבל הוא גדול מאוד. כי פה יש גם מלכות. מלכות דה סוף. זה מלכות דה תוך, וזה מלכות דה פה. מלכות דה ראש. מלכות דה ראש נקראת פה, מלכות דה טבור. מלכות דה תוך נקראת טבור, ומלכות דה סוף נקראת מלכות דה סוף. בסדר? נמשיך פה. אז המלכות מתרחבת מיני ובה, זאת אומרת בתוך עצמה מתרחבת. מיני ובה. ממנה ובתוכה. מן המסך ולמטה. כאשר, תמשיך בישי. מתרחבת. מה המשמעות? פירושו של המלכות זוכה להשתמש אתה באור דחסדים, דהיינו ברצון להשפיע, והכוונה היא בטח לטבור, לא? לכן אומרים שהיא מתרחבת. אבל איזה מלכות? מלכות לטבור. רגע. כמו שמופיע פה, כן? זה כאילו מתרחבת. היא מתרחבת, אבל לא מתרחבת ככה, אלא מתרחבת ככה. הכל זה קו אחד, והמלכות פשוט פותחת השערים ונותנת במסך שלה, היא נותנת לעבור לאור ישר לעבור,
עד המלכות הבאה. רק כמה שקיבלת להשפיע. עד המלכות הבאה. עד הפעם הבאה, כן. עד המלכות הבאה. נכון, נכון, נכון. מתרחבת, זה לא שהיא הולך שמאלה, לא שהיא הולך ככה. מתרחבת, זאת אומרת שהמלכות משתמשת, עכשיו היא מסוגלת להשתמש ברצון להשפיע שלה. היא משתמשת בעורדי חסדים על מנת לקבל את האור ישר. היא מלבישה, פשוט, היא מלבישה, זה יורד גשם, האמא אומרת, אל תצא בלי מעיל. אם אתה בלי מעיל, אתה לא יוצא. אין אישור. עכשיו שיש לה מעיל, היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. ומה זה מתפשטת? חבוד. מיני ובי, פירושו ממנה ובתוך עצמה. מיני ובי. עד כמה שהיא מסוגלת לקבל, בעל מנת להשפיע. זאת אומרת, אבל זה כבר נקבע מראש. כי הוא נפתח בכמות שהוא רצה, 10%, 20%. נכון. תיקר דוגמה, יש לך מזרק. יש לך מזרק. אתה לוקח מהבקבוק, אתה מכניס את זה, יש לך מסך דפה למעלה, השסתום הראשון, זה מסך דפה. עכשיו, המסך דפה הזה, אתה מושך אותו כלפי מטה. כלפי מטה. המסך דפה הוא ירד, אתה טבור. עד כמה שאני צריך 10 cc. אז אני מושך אותו עד 10 cc. זה הופך להיות מסך דטבור. זה הופך להיות הטבור. עד לפה. וזה, השסתום הזה לא נותן לנוזל, לא נותן לו לרדת מתחת לזה, כי אני צריך רק 10 cc, זה מה שאני צריך. עכשיו שורשי הכלים הפכו להיות כלים למעשה. ועכשיו הופך להיות כלים, אבל לאט לאט עם הכלים. למה צריך שני הדברים? הרי כל הבעיה שלה שהיא רוצה להשפיע. אז ברגע שהאור חוזר, מתלבש על האור חיה הזה, זה אומר שזה הופך מאור, מרצון לקבל, לרצון להשפיע. רצון לקבל ועל מנת להשפיע. כן. ולמה היא צריכה גם 20% או 10% או 12%? למה היא צריכה גם להגביל? אוקיי, הבנתי. אותו עני שישב אחרי הפצרות של הבעל הבית, והוא הסכים לשבת, כן? ויש לו שולחן כשלמה המלך, כשולחן של שלמה המלך, והוא מתחיל לאכול. לפני שהוא מתחיל לאכול, אם הוא באמת רוצה לעשות, הישיבה שלו והאכילה שלו, זה על מנת לעשות נחת רוח לבעל הבית, אז הוא צריך לעשות חשבון, כמה אני מסוגלת לאכול, שזה יהיה בעלמנת להשפיע. כי אם היא תתחיל לאכול בלי חשבון, זה הנאה עצמית. תתחיל לאכול זה להנאה עצמית. וזה כבר לא יהיה בעלמנת להשפיע נחת רוח. לכן מראש היא שמה מחסום נוסף. 10%, 20%. 10%, 20%, היא שמה מסתכל, כמה אני מסוגלת עכשיו לאכול זה. ואני אנסה בכמות הזו לראות אם אני מסוגלת להשפיע או שזה להנאה עצמית. וכל פעם היא תנסה עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת לראות אם היא מסוגלת לעמוד בפיתוי. אבל עוד לא מבין, זה שני דברים נפרדים. העובדה שהיא לא רוצה לקבל הרבה, ורוצה שהיא רוצה... לקבל על מנת השפיע. לא יסדר לי. היא יושבת על יד השולחן. כן. ויש סטייקים, ויש עופות, ויש סלטים, ויש ביסקוויטים, יש בגלה. כן? אז בהתחלה, הטבע שלה זה סטייקים. קבל. אם יש לך על השולחן כל מיני דברים כאלה, לא תלך על הבגלה. תלך על הסטייקים. עכשיו היא יודעת שאם היא תאכל 4 סטייקים, 5 סטייקים,
זה בוודאי לא על מנת לעשות נחת רוח לבעל הבית. זה בגלל שהוא רעב, ובגלל שאני רעב, ובגלל שאני אוהב את זה, ובגלל שהוא רוצה להנות מן האכילה. לכן הוא מגביל את עצמו בשני דברים. הוא מגביל את עצמו שהוא מתכנן מראש לאכול רק מה שהוא מסוגל להשפיע. זה עול חוזר. עכשיו, כמה יוכל? אפילו אם החלטתי, אתה יודע מה, החלטתי מי כתחילה לאכול רק בגלי. בסדר, אתה רוצה שאני אשב? בסדר, אני אשב, אני אוכל בגלי. קרה הרבה פעמים שאתה הולך להשכרה בבית כנסת וזה, ומביאים. עכשיו, אתה לא מכיר את האנשים האלה, ואתה לא יודע מבחינת כשרות, אתה לא יודע שום דבר. אז מה אתה עושה? אתה יושב, ובמקום לאכול מה שהם מביאים, אופות וכל מיני דברים כאלה, בהשכרה, אתה מחליט, אתה אוכל רק בגלה. קצת סימוקים וקצת בוטנים. זהו. עכשיו, אם אתה תתיישב, גם כשהחלטת על הבגלה, על מנת לעשות נחת רוח לבעל הבית, כן? לבעל ההשכרה, לא לבייש אותו. אם אתה תתחיל לאכול שלוש חבילות של בגלה, כן? כל הבגלה, אתה עובר על כל השולחנות, אתה גומר את כל הבגלה, זה מראה שאתה נהנה מזה, וזה בשבילך, לא בשבילו. אבל אם אתה אוכל קצת בגלה, לברכה, על המעט לעשות נחת רוח לבעל ההשכרה, זה בדיוק מה שקורה פה. בסדר? טוב. חבר'ה, צ'י. בהתפשטות זו, נגמרים הכלים. עכשיו אנחנו מגיעים למצב חדש. הנקראים יהיו צפירות דתוך. בלי פירושים, אדוני. אה? בלי סברות, בלי פירושים. לא, בהתפשטות זו, נגמרים הכלים, הנקראים יהיו צפירות דתוך, בהם יאיר האור העליון, אשר מתקבל אתה בפועל בגוף הפרצוף, ועל מנת להשפיע, והוא נקרא אור פנימי. חבול. ברגע שעכשיו החלטתי לאכול ושמתי בפה, וזה ירד בגוף שלי. עכשיו זה שלי. אכלתי את זה. זה האור פנימי. זה מה שהצלחתי להפנים. דוגמה אחרת, יש לי ספרייה. יש המון ספרים בספרייה. החלטתי לקחת מה שמעניין אותי, ספר אחד, ואני לומד ממנו. מה שהצלחתי ללמוד ממנו ולהבין ממנו זה שלי. זה האור שהפנמתי אותו. לכן נקרא אור פנימי, מלשון להפנים, לקלוט, השגה. עכשיו בשלב זה המלכות מעמידה מסך במקום הטמבור. למה היא מעמידה מסך שמה? זה כמו שאמרנו עם המזרק, המסך עכשיו נמצא למטה פה, וזהו, זה מה שאני מסוגל לקבל, זה מה שאני צריך עכשיו, 10 מיליליטר, 10 סיסי, זהו. לא יותר, בבקבוק של דרבה. והסוף הזה, התחתית הזו, שזה לא תחתית המזרק, זה באיזשהו מקום במזרק לפי הכמות שאני רוצה. היא מפרידה עכשיו שלא, הנוזל לא ייכנס למטה עד סוף המזרק. זה נקרא מסך דטבור. סוף המזרק זה נקרא מלכות דסוף, ובטבור זה מלכות דתוך. אני צריך רק מה שבתוך הזה, בכמות שרציתי. מובן שלמה? על מנת לשמור שהאור ישר לא יחדור לסוף הפרצוף,
שם הרצון לקבל עדיין מוגבר, כי הטבע שלי זה לקבל. אז אני, המסך שאתה בור, זה כמו מסך, זה דומה לצמצום מסך. לא צמצום. לא צמצום. היא מקבלת משהו ב... מה שקיבלתי, זה מחזיק מה שאני אמור לקבל. שלא יהיה יותר מזה. זה יורד? אה? יורד את... נראה מה הוא עושה מסך לטבור, נלמד עליו. הצמצום זה דבר קבוע. זה דבר קבוע. יש חוק הצמצום, זה דבר קבוע. אם אין רצון להשפיע, אם אין... עכשיו אנחנו מדברים בקו, אנחנו נמצאים בקו עכשיו. ובקו אי אפשר לעבור אם אין מסכים. הקבלה מתבצעת על ידי מסכים, מה שלא בעיגולים. בעיגולים מתקבלים חופשי חופשי. אין מסכים. בזה, בקו, זאת אומרת, באק, נקרא לזה, באור הקו, הוא מתפשט אור הקו דרך מסכים. כי כל פעם היא תעשה חשבון מחדש כמה היא מסוגלת לקבל עוד. בהתחלה אני יכול לעשות תענית יום. ואחר כך אני מתקדש ואני מעלה מזדקך, אז אני יכול יומיים לעמוד בתענית. ואחר כך שלושה ימים, ואחר כך עוד יום, ועוד יום, ועוד יום. עד שבסוף, כמו שבמסלי, הוא היה אוכל משבת לשבת. וזה לא מפריע לו. כי הגוף לא דורש את זה, כי הוא זיקח את הגוף שלו. נמצא שכל כוח הצמצום והגבול, כן? מתגלה רק במסך של המלכות דגוף. כאשר חלק הגוף מתחת לטבור, אשר לא מקבל את אור פנימי, נקרא סוף הפרצוף. היות ושם נעשה סוף לאור ישך. זאת אומרת, זה לא דברים שונים או דברים גשמיים או משהו כזה, אלא פשוט יש לי חוק. החוק שאסור לקבל במנת לקבל. ואני לא יכול לקיים את החוק הזה. כי אני חייב לקבל. אם אני לא אקבל בכלל, אז אני קיום. זאת אומרת, הצמצום מונע ממני לקבל, ועל מנת לקבל, כמו שהיה באינסוף. על מנת לקבל, כמו שעשה זעיר אנפין, אם אתה זוכר, היה חוכמה בינה זעיר אנפין, בארבע בחינות דור ישר, אז זעיר אנפין הוא אמר, אני רוצה להשפיע, אבל אני אקבל הערה בחוכמה, קצת, וזה אירון פין. אותו דבר פה, היא מקבלת קצת דרך הקו. אין להשוות את הכמות שהיא מקבלת עכשיו לכמות שהיא קיבלה באינסוף. עכשיו זה מדוד ממש על המיליליטר, כמה שהיא מקבלת, כמה שהיא מסוגלת וכן הלאה. בסדר? אתה יכול לחזור לסעיף האחרון? פה? כן. נמצא שכל כוח הטמטום והגבול, הטמטום והגבול, זה דומה, אבל זה שונה, כי הטמטום הוא קבוע. זה שאסור לקבל בעת לקבל, זה קבוע, וזה חוק בל יעבור עד הפעם הבאה שנדבר. עכשיו היא צריכה לעשות גבולות, כי היא לא יכולה להישאר בצמצום. אז הגבולות שלה זה מה שהיא מסוגלת לקבל ועל מנת להשפיע. ואיפה זה מתבצע? זה בטבור. טוב.
מה זה מסך של מלכות דגוף? המסך של מלכות דגוף פה זה הצמצום האמיתי, הוא נמצא פה למטה. פה. עכשיו פה, זה מה שמסוגלת על מנת להשפיע. אז היא שמה פה מחסום שלא ייתן לה להיכנס לאזור הזה, איפה שיש פה כוח הצמצום עובד. ואיפה יש לה הרצון הכי גדול לקבל גם, במקביל. אז איפה היא תסגור את העניין? פה. כי פה הצמצום דואג לזה. אז בסוף מה יש? איך? בסוף, בשחק השישי, מה יש? פה? כן. מפה לפה זה הקליפות. לא, בתוך הכחול הזה. בתוך הכחול הזה אין אור ישר, זה ודאי, כי הטבור לא נותן לו לעבור, המסר זה טבור. אפשר להגיד שיש אור בחסדים. אבל האור דה חסדים מלובש בתוך האור דה ישר. לא. אור דה חסדים זה רצון להשפיע. אבל הוא התלבש על אור ישר. הוא לא, לא. הוא מלביש את האור ישר עד איפה שהיא מסוגלת כרגע. זאת אומרת, אני אשתמש באור דה חסדים לתפוס 20% של האור ישר. אבל האור דה חסדים באופן כללי הוא נמצא בכולי. ב? בכולי, כל כולי. זה שאתה רוצה להשפיע, אתה רוצה להשפיע ברגליים, בגוף, זה לא משנה איפה. אתה רוצה להשפיע. אז האדום הזה בתוך ממשיך לגסוף. האור הזה, האדום, מה שאתה רואה פה, כן, זה מראה להתלבשות. פה מה שנכנס זה זה. שחור עם אדום. שחור עם אדום. הייתי צריך לעשות את זה שחור עם אדום. זה נכון. ואז פה נעצר השחור, אבל האדום יכול לעבור, אין לו בעיה. אור דה חסדים, כמה שאתה רוצה. בסדר? בסדר. דרך אגב, בציור, בעמוד הבא, בתחתית העמוד, זה גם שחור ואדום. נכון, נכון. כל התחשיבים האלה עשיתי עם וורד, אם לא אכפת לכם. תגיד לך, מדי, עם וורד, עם וורד לעשות את זה, זה צריך להיות... עם וורד עשיתי את זה. לא פוטושופ ולא פוטום. אור מקיף. סליחה, אז תחזור, פעם נמצא שכל כוח הצמצום והגבול מתגלה רק בסוף, במסך של מלכות דגוף. אמרנו מה זה מסך דמלכות דגוף? זה דבור? לא, כוח הצמצום הוא מתגלה כבר בהתחלה. תסביר פה, מה זה אומר? זה אומר שאני יש לי בראש, אני יש לי בראש שאסור לי לקבל ואני הולך לקבל. בסדר. אוקיי? עכשיו אני אומר לעצמי, אני לא מסוגל להישאר ככה בלי חיות. לא. ודבר אחר, אני רוצה גם להידמות למעציל שהוא נותן. אז אני רוצה להשפיע. איך אני משפיע ואני לא רוצה לקבל? לא לרבי אחד, אז אני מוציא פטנט, שאני אקבל, כן? מה שאני מסוגל לקבל בקדושה, לקבל לשם שמיים. אני עושה מצוות על מנת לקבל שכר, זה לקבל ועל מנת לקבל, או שאני עושה מצוות שלא על מנת לקבל שכר, אלא לעשות רצונו יתברך. בסדר?
העניין של לא לקבל הוא קיים כל הזמן. זאת אומרת, כן. זאת אומרת, הצמצום קיים כל הזמן. רק אני עכשיו מעכב קצת את הצמצום על מנת לקבל קצת. מה שאני מסוגל לקבל על מנת להשפיע. אני מזיז קצת את הצמצום. אני פותח דלת בצמצום. זה המסך. המסך הוא לא רק כדי לדחוק את האור. המסך הוא מין אדפטור, מסננת, הוא מסנן. וסת, זה המילה חיפשתי. זה וסת, כמה אני מסוגל לקבל, אני פותח קצת את הווסת. אבל אני מחפש פירוש למילים, ונמצא שכל כוח הצמצום והגבול מתגלה רק במסך של מלכות דגוף. איפה זה מסך של מלכות דגוף? הגוף מחולק לשניים. כן. כאשר חלק הגוף מתחת לטבור, אשר לא מקבל את האור הפנימי, נקרא סוף הפרצוף. בסדר, זה תור וסוף. מסך של המלכות דגוף, זה פה. אז זה מלכות דת... כן. מלכות דתוך. מלכות דתוך. זה לא מלכות דפרצופה, אז אם כך. זה מלכות דתוך, איפה שאני מקבל, יש אור פה. פה אין אור. יש אור דחסדים. אפשר להגיד שיש אור דחסדים, אבל זה לא מה שמעניין אותי עכשיו אור דחסדים. העניין זה אור ישר. כמה אני מסוגל לקבל בור ישר על מנת לעשות נחת רוח? פה אני לא מקבל, לכן קוראים לזה סוף הפרצוף, כי זה סוף לאור, הוא לא מקבל אור פה, והאור זה האור ישר. אור דחסדים זה הרצון שלי, זה הרצון שלי לקבל בצורה מבוקרת. אז הרצון שלי יקבל בצורה מבוקרת, הוא נמצא איפה שאתה רוצה. הדבר החשוב זה איפה לקבל את האור ישר. בסדר? שלום. כן. אור מקיף. כמובן, אם קיבלתי חלק מן האור, אור ישר אני מדבר. כן? זה מה שמעניין אותי. זה כמה לקבל אור ישר. כי רצון הבורא זה שאני אקבל אור ישר. זה שאני, יש לי חוקים חדשים, זה משהו אחר. המטרה שלי זה לקבל את האור ישר, את האור של הבורא יתברך, את ההנאה שהוא רוצה לענות אותי. אז האור מקיף זה האור, החלק הגדול של האור ישר, אני שם מחוץ לכלי. והאור הזה רוצה לפרוט דרך המסר ולמלא את כל הכלי. כולל סוף הפרצוף. דוד. בבקשה. בגלל זה הצדיקים היו, כשהם מקבלים צדקה, היו מיד מחלקים את זה באותו יום, זאת אומרת, לקבל כמה שיותר מהגזה ומיד להעביר את זה? לא הבנתי, אתה מדבר מהר. אני שואל אם בגלל זה היו צדיקים שהיו מקבלים צדקה, בו ביום היו מחלקים את זה, לא היו משאירים פרוטה אצלם. זאת אומרת, לקבל כמה שאפשר אור ישר, על מנת לתת, על מנת להשפיע, על מנת להשפיע. לא על מנת להשפיע, לתת צדקה, לא. זה טעות. לקבל על מנת להשפיע זה לקבל בקדושה. לקבל ולעשות משהו לשם שמיים, זה נקרא לקבל על מנת להשפיע. בגלל זה הם לא היו משאים אצלם כלום, זאת אומרת ישר להעביר את ההשפעה כדי לא שיהיה משהו להנעתי. על מנת לקבל, על מנת לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות רצון בורנו. זה קבלה על מנת להשפיע. אני, המטרה שלי זה להידמות לבורא יתברך.
נכון שעל ידי זה שאני נותן צדקה, על ידי זה שאני מקיים תורה ומצוות, אני מתקרב לבורא יתברך. מה הוא נותן? גם אני נותן. בסוף אני אגיע למצב כזה, שלא רק שאני אני אקבל לשם שמיים, אלא אני אקבל גם ואני אוכל להשפיע לאחרים. אבל זה לא המטרה. המטרה זה להידמות לבורא יתברך. מה הוא רחום? גם אתה רחום. מה הוא חנון? גם אתה חנון. אני רוצה להידמות. התולדה של להידמות לבורא יתברך זה לקיים תורה ומצוות, ולקיים צדקה, ולקיים קבלת אורחים, וכל מה שקשור בזה. זה תולדה. תגיד לי, דוד, האור מקיף הזה, זה האור שנדחה על ידי האור חוזר, או שזה... לא, הוא לא נדחה על ידי האור חוזר. הוא לא נדחה על ידי האור חוזר. המסך דוחה את האור ישר. זאת אומרת, כאילו הוא אומר, אני לא רוצה לקבל. לא רוצה לקבל בעל מנת לקבל. אז הוא דוחה את האור ישר. אז הוא מעלה אור חוזר, שזה אור דחסדים, אור חוזר זה אור דחסדים. בסדר, אבל האור מקיף הזה, זה אור ישר שלא נכנס בכלל? זה אור ישר שנשאר בחוץ. זה לא האור הישר שנדחה על ידי המעצר. מה זה משנה? לא, זה... מה משנה? אני אמרתי, אני לא רוצה לקבל. אמרתי, אני לא רוצה לקבל. אחר כך אתה יודע, אמרתי, אתה יודע מה? תן לי קצת. אז כל מה שנשאר בבקבוק, כשאמרתי, תן לי קצת, זה אור מקיף. מה זה משנה? כשאמרתי, אני לא רוצה לקבל, דחיתי את זה, או זה, זה, זה לא שהחזרתי לבקבוק. פשוט לא קיבלתי. כשאומרים שהמסך דוחה את האור ישר, לא פעולה פיזית של דחייה, אלא פשוט לא רוצה לקבל אותו. ואין כפייה ברוחניות. אתה לא רוצה, אתה לא מקבל. אבל האור הזה שאתה לא רוצה למקבל, הוא לא עוזב אותך. השפעה סביבתית. הוא משפיע לך מבחוץ. הוא מנסה לשכנע אותך. למה? תקח עוד קצת. מה אתה לוקח טיפה של ליקר? תיקח כוס. הוא כל הזמן מנסה לשכנע אותך לקחת כוס, לקחת עוד מנה, לקחת עוד סנדוויץ'. כל הדברים שאתה לא אוכל הם נשארים בחוץ. זה אור מקיף. אז לכן האור מקיף כל הזמן, רוצה להיכנס לסוף הפרצוף. כמו שהיה לפני הצמצום. לפני הצמצום, גם הסוף קיבל. לכן קראו לזה מלכות דאין סוף. לא היה שום פרינת סוף שם. על כן הוא לוחץ על מסך דטבור, המגביל את התפשוטו בפרצוף. ופעולה זו נקראת ביטוש. זה שכנוע, ביטוי של שכנוע. זה שכנוע עצמי, זה לא משהו מבחוץ. זה שכנוע עצמי. אבל הבית הזמין אותי לאכול, לאכול הכל. מה אני אוכל קצת בייגלה? לא יפה, תאכל עוד קצת, תאכל משהו אחר. בוא, קח עופות, קח סטייקים. זה ביטוש. מה הביטוש? הביטוש הוא בשני אלמנטים. יש האלמנט של האור פנימי שקיבלתי, זאת אומרת המצב שלי שהחלטתי לאכול רק קצת בגלה, ויש, כנגד זה, יש כל השולחן שהוא מונח לפניי, עם סטייקים, עם עופות, עם מה שאתה רוצה. אז זה כאילו יש לי כוח עכשיו. האם נשאר במצב הזה שהסתפקתי לאכול כמה חציכות בגלה?
או שאני אוכל את הכל. זה מה שנקרא ביטוש אור מקיף באור פנימי. האור פנימי זה אני שאני רוצה להישאר במצב הזה. ואור מקיף זה הקולות בראש שאומרים לי תאכל. מלכות המשיכה רק חלק מן האור העליון לפנימיות הפרצוף, בבחינת אור פנימי. עד איפה, שלמה? עד הטבור. אמרתי, עד הטבור למטה. לא למטה, עד הטבור. עד הפופיק. הפופיק שלך לא למטה. ותחתה אל מחוץ לפרצוף, את יתרת האור רוצה לפרוץ מעבר לטבור. שמעכב אותו מלפשט. ואשר נשאר מחוץ לפרצוף מבחינת עומק. ככה הכוונה היא שהוא רוצה לעבור את המסך הנוסף של המלכות בשביל להגיע גם לרגליים. זה לא משנה, זה שעשיתי חשבון בראש ואחר כך אכלתי. זה אור שחוזר חזרה. הפה שלי נפתח כבר, קיבלתי, אכלתי את זה, אכלתי מה שאכלתי. לא, אבל אולי זה לא מספיק. לא, אבל מי מפריע לו לעבור? לא, אבל למה הוא רוצה לעבור למטה עוד יותר? למה הוא לא מסתפק שהוא הגיע לטבור וזהו? לא, כי מחשבת הבריאה זה שתהנה 100%, לא 20%. אבל אני אמרתי לו, לא רוצה. לא רוצה, אז הוא משכנע אותך, אבל הבית, מה? למה הוא ממשיך ללחוץ ככה? אף פעם לא הייתה במסעדה או בהשכרה או משהו כזה. כך, כך עוד. עוברים עם הצלחות, הנה עוד, עוד, עוד. אתה אומר, לא, מספיק, אני, לא, מה אתה אוכל, בגלה? למי הכנתי את כל הדברים האלה, השולחן? אתה מזמין מישהו אליך הביתה, עשית לו סעודת מלאכים, הוא אוכל לך זה, צימוקים וזה, ובגלה. אתה לא מנסה לשכנע אותו לאכול עוד. אפילו אומר לו, זה הכל כשר בדץ. כן, זה ביטוש. זאת אומרת, האור מקיף, הוא לא אומר זה, הוא לא רוצה, כמו שאמר עכשיו, שהוא לא רוצה, לא צריך. לא, הוא מנסה לשכנע אותו. זה שכנוע סביבתית, מבחוץ, הוא משפיע עליו מבחוץ, הוא עושה לו עליו... מפעיל עליו לחץ. לחץ. האור מקיף רוצה להתלבט בפנימיות הכלי ולמלא אותו כפי שהיה לפני הצמצום, מכה במסך. איזה מסך? המסך שמפריע לו. לא מסך דפי, המסך דפי הוא פתוח כבר. אין לו משהו להפריע שם. מי שמפריע לו זה מסך דטמבור. אז שם הוא יעשה את הביטוש. ולמה הוא יעשה את הביטוש שם? למה דווקא שם? כי שם הוא כבר אכל. וברגע שהוא אכל, טעמו הוא כי טוב, אם הוא אוכל בתיאבון. שם איפה שהוא קיבל כבר את האוכל, נפתח לו התיאבון. ועכשיו הוא צריך להתגבר על התיאבון שלו. לכן שם הוא עושה לו את הביטוש. הוא מנסה לשכנע אותו במקום הזה, איפה שהוא קיבל, בפועל. איפה שלום? אתה פה. האור מקיף הרוצה להתלבש בפנימיות הכלי ולמלא אותו כפי שהיה לפני צמצום מכה במסך המרחיק אותו, ולעומתו האור פנימי שרוצה בקיומו של המסך מכה באור מקיף. הקאות האלו מכונות ביטוש אור פנימי באור מקיף. למה האור הפנימי מעוניין במסך של הטבור? כי זה מה שהוא מסוגל לקבל באמת להשפיע. עד שמה הוא מסוגל. אז הוא מעוניין
בפעולה של המסך של הפה, שהדפיס, שעשתה אור חוזר, הדפיסה באור הישר, וזה הגדרה, מה אני מסוגל לקבל על מנת לתת. האור פנימי זה התוצאה מהזיווג דהקאה, ומה שהמלכות התרחבה מנעובה, זה מה שהוא קיבל בפועל. וזה מה שהוא מעוניין, הנאצל, הוא מעוניין להישאר פה. זה מה שאני מסוגל. אוקיי, אבל מה אכפת לאור הפנימי שהאור המקיף מעוניין לעבור את הטבור? האור הפנימי ממלא את החלל של התוך. האור המקיף מעוניין לעבור לסוף. מה הוא מתערב לו? מי זה האור פנימי? האור החוזר שהתפס באור הישר. מי זה? לא. מי זה? אצלך. מי זה האור פנימי? אני לא מבין את השאלה, לא יודע איך לענות עליה. כשאני מדבר על ישוע שוקי נג'ר, מי זה האור פנימי שלו? כשאני אומר אור פנימי, על מי אני מדבר? על משהו שאני יודע לעבוד איתו, התחום, המקום הבטוח שלי בעבודת השם, מה שאני מכיר, מה שאני יודע להתפתח ביום יום. יפי, זאת אומרת, זה אתה. זה אתה עם המסוגלות שלך. זה אני איפה שאני מסוגל ליצור, אבל גם האור המקיף. אור מקיף, מי זה? גם אני. זה גם אתה. זאת אומרת, יש מחלוקת בינך לבינך, יש דילמה, זה נקרא דילמה בעברית שיחה. אתה מתלבט עכשיו, התלבטות. האם להישאר במצב הזה, בתוך אור פנימי, או להתרחב, כמו שרוצה אור מקיף, כמו שאני רוצה במחשבה של אור מקיף, כמו שאני אמור לקבל במחשבת הבריאה. זה דילמה פנימית שלך. אני מבין, זאת אומרת, האור פנימי, המצב הנקרא אור פנימי, זה מה שהצלחת להפנים. זה המסוגלות שלך, זה כוח ההתגברות שלך לרצונות הטבעיות שלך, כן? כנגד הרצונות הטבעיות שלך. וזה, הביטוש הזה, זה הקאה, זיווג דקאה? לא, ממש לא. זיווג דקאה זה תחייה, תחייה של האור, ואחר כך על ידי ההפצרות זה הסכמה של הנאצל לקבל, אבל בתנאי מסוים. כלומר זה, אחרי זיווג דקה יש את הכניסה לתוך הפה לחלק התוך. אחרי זיווג דקה, אם אנחנו רואים את זה פה, זה השחור פה, זה האור ישר שרוצה להיכנס, כן? והוא נכנס פה, זה אור חוזר, זה אור חוזר, זאת אומרת, הוא דחה את האור, ועל ידי שהוא דחה את האור, הוא קיבל את זה, זה הפך להיות אור דחסדים. זאת אומרת, אני לא רוצה ליהנות מזה, אני רוצה ליהנות מזה. אני רוצה להשפיע ולא לקבל. אבל אי אפשר להשפיע אם אתה לא תקבל, ואז הוא קובע עד גבול מסוים כמה אני מסוגל לקבל, נגיד עד לפה, ואת זה הוא מכניס עכשיו בזה שתי הענות, הנאות שלו, רצון להשפיע ורצון קבלה. זה שני הענות. הוא מחבר אותם ומקבל את זה כמה שהוא מסוגל. איפה הוא מקבל את זה? עד התבור. עכשיו, באור הפנימי שנשאר בחוץ, שיצא החוצה מהפרצוף, וגורם לו לדילמה. המחשבה של מחשבת הבריאה, המחשבה שכל מה שמונח על השולחן, המחשבה שאני מקבל רק טיפין, תחשבו, זה בדיוק מה שהיה, כשזה עבר מחוכמה שהוא קיבל מלא מלא מכוח העליון, ואחרי כך שהוא רצה להשפיע, והוא ראה שהוא לא יכול לעמוד בלהשפיע, הוא חייב לקבל. אז הוא הסכים לקבל בזעיר אנפין,
כן? הסכים לקבל בזה רנפין, הערה לחוכמה. זה כאילו המסך. המסך עם הקו. עכשיו, כשהוא קיבל בזה רנפין, זה לא הספיק לו, כי הטבע שלו זה לקבל מלא מלא, כמו שהיה בחוכמה. אז הוא פתח את השערים, כביכול, והמלכות רצה לקבל מלא מלא. ועוד פעם חזרנו לזה, כשהמלכות קיבלה מלא מלא, היא עשתה חשבון שזה לא עשתה ככה. אז עוד פעם היא חוזר על אותה, היא לא ממציאה דברים, זה דברים שהיא כבר עברה. גם פה, עכשיו המלכות, זה, היא יכולה פה לשים זה, לשים את הטמטום פה, להביא אותו את הטמטום לפה, וזהו, שלום על ישראל. והיא לא יכולה. זה לא הטבע שלה, זה לא רצון הבורא. לכן היא חייבת כל הזמן לחדש, מחדש בכל יום תמין, מעשית וראשית. כל הזמן זה חוזר, מתגלגל כל העניין הזה, והאור מקיף פה, מזכיר לו כל הזמן, לנצל, למה אתה סוגר פה. הכל היה פתוח באינסוף, עד לפה. למה אתה סוגר? ותמיד נלמד שהאור, היד, האור המקיף ידוע לעליונה. ונלמד שהמסך הזה שירד עד לטבור, שזה מסך לפרינת דלת, הוא הזדקף, הוא השתכנע. המלכות משתכנעת שזה לא הסתק להישאר ככה. צריך לקבל עוד. וזה יקרא הזדקפות המסך. האור לעולם, אמן ואמן. האור המקיף ידוע